שלום לכולן ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז היום אני עושה לכן סרטון של אוהבת לא אוהבת, הסדרה שלי של מומלצים ומאכזבים. אז זה הסרטון השני סך הכל. אם לא ראיתן את הסרטון הקודם, אז אני אשאיר לכן כמובן קישור למטה. יש לי לא מעט מוצרים להראות לכן, חלקם קצת משונים. אז אם בא לכן לראות אילו מוצרים אהבתי ומאילו מוצרים התאכזבתי החודש, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל דווקא מתחום השיער, ויש לי קודם כל להמליץ לכן על סליחה רגע, זה מלוכלך רצח. פשוט הוצאתי את זה מהמקלחת, אז הייתי חייבת קצת להעביר על זה מגבון. אז אני רוצה להמליץ לכן על מסכה שגיליתי ממש לא מזמן, אני כבר חודש פלוס משתמשת במסכה הזו, היא של חברת ג'ול, היא מסכת הזנה לשיער יבש ופגום, היא נקראת Repair, ואת המסכה הזו גיליתי דרך מורן, מורן טרסוב, שהיא המליצה על המסכה, אז אמרתי, אוקיי, אני חייבת גם לנסות, אז ניסיתי והתאהבתי לחלוטין, אני ממש ממש אהבתי אותה, קשה לי להסביר בדיוק מה היא עושה שכל כך טוב, אבל השיער שלי היה פשוט הרבה יותר נעים, במיוחד שאני מחמצנת את השיער שלי ואני חייבת משהו מאוד מזין, אז היא פשוט מזינה באמת את השיער, הוא מסתרק הרבה יותר בקלות והוא פשוט הרבה יותר נעים לאורך זמן, אז אני ממש ממש ממליצה עליה. אני אשאיר לכן למטה בטיבת המידע את כל הפרטים לגבי איפה אפשר להשיג את זה וכמה זה עולה. אז מוצר נוסף בתחום השיער, אני רוצה להמליץ לכן על הפן שלי. כן, אז הדבר הבומבסטי הזה. אז זה הפן שלי של חברת עמיקה, הוא מאתר גילתי, ואני ממש אהבתי אותו. אני פשוט, שוב, קשה לי להסביר, בגלל שזה תחום שאני לא כל כך כאילו בקיאה בו ובשיער, אני מדי פעם עושה שיער בצילומים, אתן יכולות כמובן לראות בסנאפ, כשאני מצלמת לכן מאחורי הקלעים, אז אני ממש ממש מרוצה ממנו, היופי שלו, שהוא פשוט מייבש לי את השיער הרבה יותר מהר. עכשיו, אני מצוותת לו עוד מוצר שאני ממליצה עליו, שזה ה-The Wizard, גם של עמיקה, וזה בעצם תרסיס שעוזר, סוג של פריימר הייתי אומרת, לשיער. הוא עוזר בייבוש של השיער ושומר עליו מהחום. גם עוזר בסירוק, לא יודעת, הוא באמת קוסם, אני ממש ממש אהבתי את שניהם ביחד. אז הפן הזה בגדול יש לו מעין, כאילו שאלתי מעצבי שיער שאני סומכת עליהם בתעשייה, והם אמרו לי שבגדול זה די כאילו גימיק, העניין שיש פה פלוס ומינוס, שלא יודעת, קיצור, אני לא אכנס לזה, הפן עצמו הוא מעולה, אני מאוד מאוד נהנית להשתמש בו, אני מייבש את השיער שלי באיזה 5 דקות ויבשתי את כל השיער. עכשיו, מי שצובעת או מחמצנת את השיער יודעת ששיער מחומצן הוא לוקח לו הרבה יותר זמן להתייבש, בגלל שמה שקורה כשאנחנו מחמצנים, אז אנחנו מוציאים את הפיגמנט הקיים בשערה, ואז המים חודרים פנימה, אז הייבוש הוא הרבה יותר איטי. אז עם הפן הזה, פשוט הוא מתייבש לי הרבה יותר מהר, אז רק על פי זה אני ממש ממליצה עליו. אני עבר לתחום האיפור, ויש לי כאן 2 פלטות של טום פורד, שההורים שלי קנו לי כשהם טסו לחול, ואמרתי להם, אתם חייבים להביא לי את זה, מהדיוטי פרי, אז כי לצערי אני פשוט לא טסה לשום מקום. אז קודם כל אני אמליץ לכן על פלטת צלליות, שאני פשוט מאוהבת בצלליות האלה של טום פורד, הן משהו אחר, הן חימתיות, הן פיגמנטיות, הן פשוט נוחות לעבודה. אז הפלטה שאני רכשתי נקראת 03 קוקה מיראז', וגם מורני לקחה את הפלטה הזו בעקבותיי, כן, אני אמרתי לה, קחי את הקוקו מיראז', זו הפלטה הכי הכי שימושית, הן כולם מט, הן צלליות מדהימות, אני ממש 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 ממליצה עליהן. הפלטה עולה משהו כמו 61 או 64 דולר, וזה יותר זול בדיוטי פרי מאשר בחול, by the way. אני בדקתי את זה וביקשתי מההורים שלי שיקנו לי בדיוטי פרי. פלטה מדהימה, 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 באמת, הצלליות של טום פורד שוות את הכסף. עוד מוצר של טום פורד זה ה-Shade and Illuminate, Sculpting Illuminator. לקחתי בגוון 01 בהמלצה של חברה מהפרט שקוראים לה עדי סולומון, ואני הכי סומכת עליה בעולם על הדברים האלה, אז תודה עדי שהמלצת לי על זה. אז בעצם זו פלטה של הצללה והערה רטובים, כלומר זה קרם מדהים מדהים, מאוד כאילו מאוד
טבעי, לא פיגמנטי מדי, מאוד קל לשימוש. זה מוצר שהוא מבחינתי מאוד מומלץ למאפרות שעובדות בצילומים, כלומר זה לא מוצר שאני שמה על קלה, נגיד, על קלה לא הייתי שמה את זה, כי זה פשוט לא כזה עמיד, זה מוצר שהוא יחסית זז בגלל המרקם הקרמי שלו. אני ממש ממש נהנית עד עכשיו להשתמש בזה. אני מחזיקה את זה במזוודת איפור המקצועית שלי, אני משתמשת בזה בצילומים על כל הדוגמניות וכל זה. סופר סופר מומלץ, גם 61 או 64, נראה לי 61 דולר, יותר זול מבחול. פשוט תיכנסו לאתר של טום פורד ותראו שזה באתר של טום פורד עולה משהו כמו 80 ומשהו דולר. אז בדיוטי זה עולה פחות. אז אם מישהו טס, כי כמוני, אני לא טסה לשום מקום, אז כשמישהו טס, אני פשוט מבקשת שיקנו לי. אז סופר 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 מומלץ, ואפשר להשתמש בזה גם כאילו על עצמכן, זה לא רק לצילומים, זה פשוט מוצר שהוא פחות עמיד, אבל נראה מדהים על האור, ההברקה, במיוחד ההיילייט, הוא פשוט חלומי, חלומי, באמת, ההברקה אולי הכי יפה שראיתי בחיים שלי. מוצר האיפור הבא לא איתי הרבה זמן, אבל הוא כבר מוצר יומיומי והוא גם עליי היום, זה הביבי קרים של גרניאר, הפיור אקטיב, כבר חפרתי עליו בסרטונים האחרונים, אני מתה עליו, אני כל כך כל כך כל כך נהנית להשתמש בו, ובאמת כל הזמן מקבלת מחמאות על הבסיס. הבנתי מכן שיש מעט גוונים, אני לא יודעת, לא בדקתי כזה, אבל מה אני אעשה? הם מפספסים עם הקטע של הגוונים, חבל. צריך להוציא את זה פשוט במגוון רחב של גוונים, כי זה פשוט מוצר מעולה. המוצרים הבאים אני משתמשת לא מעט בסרטונים שלי, ואתן רואות אותם בערך כל הזמן, וזה הליפסטיקים הנוזליים של חברת אופרה. אז אני ממליצה עליהם בכללי, אבל רציתי להמליץ לכן על שני גוונים שאני מאוד מאוד אוהבת לאחרונה, והם חדשים אצלי. אז קודם כל יש את גוון מוקה, שאני מתה עליו, הוא גוון פשוט יפה, הוא גוון טבעי כהה, והוא פשוט, לא יודעת, הוא נורא נורא יפה, מאוד קיילי ג'נרי כזה, אני מתה עליו ומשתמשת בו כמעט כל יום. וגוון נוסף שיש לי ואין עליו שם, אז אני ארשום לכן למטה בתיבת המידע, אני אמצא באתר גילטי ואני אשים לכן. אז הגוון הזה שהוא פיצ'י, מהמם, ממש ממש יפה. אם אתן, במקרה, אם אתן גם מאפרות, אז זה גוון ממש ממש יפה לקלות, לחתונות, הוא ממש יפה פיצ'י, שפשוט מתאים לכל כך הרבה לוקים, הוא מתאים גם להרבה גווני אור, גם לקהות, גם לבהירות, ממש ממש אוהבת אותו. ומוצר אחרון בתחום האיפור, זה הפודרות של בן נאי. אתן רואות שאני משתמשת בזה לא מעט, אני מאוד מאוד אוהבת את הפודרות האלה, זה מעין פודרות קלאסיות, חברה בן נאי זו חברה מקצועית שהם מחזיקים גם דם מלאכותי ולטקס וכל מיני דברים כאלה שקשורים לאיפור במה, קצת סטייל כאילו קריאולן כזה. אני אשאיר לכם את קישור, תמיד כשאני משתמשת בפודרה אני משאירה לכם קישור מאיפה אני רוכשת את זה, אני קונה את זה מאתר מחנות שנמצאת באנגליה והם שולחים לארץ והכל, אני מתה עליהם. יש לי את ה-Natural Set שזה בעצם פודרה ללא גוון, היא קצת לבנה, כלומר אם את ממש קהה לא הייתי שמה את זה כי זה יאפיר. ורכשתי לא מזמן את ה-Luxury Powder בגוון בז' סוד, משהו כזה, אני לא יודעת איך אומרים את זה, גם גוון מעולה לשזופות, מי שמאוד שזופה זה אחלה גוון. זו פודרה פשוט קלאסית, היא תחוסה ממש ממש דק והיא פשוט מעולה, אני סופר ממליצה עליה, אני חושבת שהיא הכי טובה, אני חושבת, מכל מה שניסיתי עד עכשיו. המוצר הבא הוא בקטגוריית הטיפוח, ואני משתמשת בו כבר חודש פלוס, משהו כזה, וזו מסכת הלחות של לנקום, שנקראת Hydra Zen Mask. מסכת לחות שמורחים אותה בלילה, ולא משתמשים בזה כל יום, זה משהו כמו פעמיים, שלוש בשבוע. פשוט עושה פלאים, אני קשה לי להסביר בדיוק מה היא עושה, מה נסגר איתי היום, אני פשוט לא מצליחה להסביר את עצמי, מצאתי יום מתי לצלם את המומלצים ומאכזבים, אז אני ממש נהנית להשתמש בה, היא פשוט עושה משהו מדהים לאור, אני מורחת אותה בעצם אחרי שאני עושה את
אחרי שאני בעצם שוטפת את הפנים ומורחת את הקרם לחוט שלי של לוקסיטן, אז אני מורחת את זה מעל, ויש לזה שכבה, מרקם מאוד ג'לי כזה, זה ממש מרקם ג'ל, וככה זה נראה, שלא יישפך לי. מרקם ג'לי מאוד נעים, מריח מדהים, ריח לנקום כזה, you know it. מרקם ג'לי שמורחים את זה פשוט על הפנים, מרגישים שנשארת שכבה של ג'ל כזה, זה נספג במהלך הלילה, אפשר כמובן ללכת לישון על הקרית, הכל בסדר. זה פשוט נספג במהלך הלילה, ובבוקר מתעוררים עם אור מאוד מוזן, כאילו הוא באמת מרגיש שהוא קיבל הזנה של לחות במהלך הלילה, הוא כאילו הרגיש לי אפילו טיפה יותר, במיוחד בפעם הראשונה שניסיתי את זה, אז הוא הרגיש לי אפילו טיפה יותר מתוח באיזשהו מקום, ומאוד ולוויטי, כאילו קציפתי, משי כזה, מאוד מאוד נעים, ואז פשוט כששוטפים את הפנים בבוקר, אז מרגישים עוד שכבה, שכבה כזאת יורדת, ממש בקטנה, כאילו מרגישים שיש משהו על הפנים, ואני פשוט ממליצה לכן לנסות אותה, לי עשתה ממש טוב, אני עדיין ממשיכה כמובן להשתמש בזה, לי זה עושה טוב, יכול להיות שגם לכן, לי יש אור מעורב, אז אם זה עוזר לכן, אז go for it, אני ממש ממש ממליצה על המסכה הזו. המוצר הבא הוא גם בתחום הטיפוח, והוא ישמע לכן קצת מוזר, אבל אני ממש ממליצה על השמן קוקוס הזה. אז זה בעצם שמן קוקוס אורגני, שהוא מיועד לבישול, אבל אני משתמשת בו כמוצר טיפוח. עכשיו בזמנו, לפני נראה לי כמו, לא יודעת, חצי שנה, אולי שנה אפילו, העליתי תמונה באינסטגרם וצילמתי בעצם את המוצר הזה, וכאילו התחלתם לשאול אותי שאלות, וקלטתי שלא דיברתי על המוצר הזה מעולם, כאילו רק שמתי תמונה שלו באינסטגרם. אז זה בעצם שמן קוקוס שמיועד לבישול, לאפייה, לכל הדברים האלה, להשתמש בו כתחליף לשמנים אחרים, כי שמן קוקוס הוא מאוד מאוד בריא. אז אני משתמשת בו על האור, כן, כטיפוח, ככל דבר. אני מורחת אותו גם על הפנים לפעמים, כשאני מרגישה שממש חסרה לי לחות, אז אני מורחת אותו על הפנים, אני מורחת אותו על מרפקים, על ברכיים, על רגליים, וגם אני משתמשת בו על הטוסיק של טייטאי, כן. כדי שלא יהיה לו באמת כל מיני פריחות ועניינים וכל זה, אז אני פשוט משתמשת בשמן קוקוס, כי שמן תינוקות זה לא טוב, שימו לב ששימה שמן תינוקות שמים אותו במדף התחתון ביותר, ויש לזה סיבה, כי פשוט הוא פחות מומלץ, אבל עדיין מוכרים את זה, לא משנה. בקיצור, אם יש לכם תינוק או תינוקת, אני ממליצה לכם להשתמש בשמן קוקוס על הטוסיק שלהם. אז אלו היו כל המוצרים שאני אהבתי החודש, בואו נעבור לאלה שפחות. אז המוצר הראשון שאני רוצה לספר לכם שלא אהבתי וקצת התאכזבתי ממנו, זה הקונסילר ביבי קמרה רדי של סמשבוקס. ממש רציתי לאהוב את המוצר הזה, אבל הוא פשוט לא עבד בשבילי. הכיסוי לא משהו, וזה פשוט נכנס לי מאוד לחריצים, ונורא הדגיש את הקמטוטים מתחת לעיניים. העמידות שלו גם לא הייתה כזאת גבוהה, ואם הגעתי עם זה, ואנשים אמרו לי, איזה קונסילר שמת, אז כנראה שזה לא טוב. אז ממש התאכזבתי, נורא רציתי לאהוב את זה, כאילו יש לי מלא מזה, נורא רציתי לאהוב, ופשוט לא. לא עבד בשבילי. אם אתן משתמשות ואוהבות, אנא ספרו לי, אולי אני עושה משהו לא בסדר. אז שני המוצרים הבאים שלא אהבתי, אני מצרפת אותם ביחד כי הם של אותה חברה, וזה המוצרים האלה של חברת ג'י-ג'י. קודם כל יש לי פה את הסרום הזה, הוא נקרא Oxygen Primer Advanced Serum for All Skin Types. סרום שהוא מעין בוסט חמצן לאור. לא הרגשתי שהוא עושה משהו בשבילי, כאילו פשוט לא ראיתי שום דבר, לא ראיתי שום הבדל. אז כאילו נראה לי סתם. והסרום שלי של לוקסיטן, ראיתי שהוא עושה משהו, כאילו ראיתי הבדל, ולכן אני ממשיכה להשתמש בו, ואתן יודעות, זה השגרת הטיפוח שלי. המוצר השני של ג'י-ג'י זה האסטר סי, Daily Rice Exfoliator, זה פילינג יומיומי שמופק מאורז, שמים אותו על היד, זומי נפקה, שמים מים, משפשפים על האור ושוטפים.
לא הרגשתי שהוא עושה משהו בשבילי, לא הרגשתי שיש איזשהו שינוי, לא ראיתי שום דבר. כאילו מרגיש לי מאוד גימיקי, למרות שזו חברה שהיא באמת מתעסקת בקוסמטיקה וטיפוח של האור, והם מאוד ספצים בזה, אבל זה פשוט הרגיש לי גימיק ולא עשה בשבילי שום דבר. אני באופן אישי אוהבת פילינגים שאני מרגישה שהם עושים משהו, כאילו קצת יותר אגרסיבי כזה, לראות באמת שזה עושה משהו. תעשו לייק אם אתן מבינות על מה אני מדברת. ובקיצור, פשוט לא עבד בשבילי, מרגיש לי סתם והתאכזבתי מהמוצר. אז זהו, אלו היו המוצרים שאהבתי ולא אהבתי החודש. אני מקווה שאהבתן ונהנתן מהסרטון הזה, כן. אם יש לכן מוצרים שאתן רוצות להמליץ לי עליהם, אני אשמח לקרוא את ההמלצות שלכן, רשמו לי למטה בתגובות. ועשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו, הרשמו לערוץ, אם עדיין לא עשיתם זאת, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה, ואתן כמובן תמיד מוזמנות להצטרף אליי בכל הפלטפורמות החברתיות שאני נמצאת בהן, בכולן, אני יאנה פרוביז, בפייסבוק, אני יאנה פרוביז מייקאפ, וזהו, אוהבת אתכן המון המון, מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי! שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. אז יום ראשון שמח, ומי לא מכירה את שביזות יום א', לחזור לשבוע של עבודה אחרי סופש של רוגע ובילוי משפחתי. אז היום אני הולכת להתאפר, אני הולכת להראות לכן איך אני מתאפרת בעצם ביום יום שלי, ואיפור שהוא זריז, מהיר, טיק טק, מהר להתאפר, להתארגן ולהתחיל את השבוע. אז בואו נעביר את השביזות יום א' זו ביחד, ואם בא לכן לראות איך אני הופכת לבן אדם קצת יותר שמח, פשוט תמשיכו לצפות.